סבודה, הספה של אלי אוחנה, טוב מאוד לתוך הראש. למרות שהם ראו תקציר של המחצית הראשונה בהפסקה? יכול להיות. כשעברתי עם האוזן, שמתי להם גם תקציר. אבל... הנה הבלם הפצוע של ביתר ירושלים. לא פצוע, לא לגמרי קשיר, ככה שמעון גרשון במנוחה. אלה סוג המשחקים ששומי מעדיף לתת לשחקנים שלו לנוח לקראת הגביע, הדבר שכרגע מעניין את ביתר ירושלים. אבל כמו שאמרתי, אפשר לראות שכפר סבא יצאו קצת שונים מחדר הלוש. יותר נחושים. לא יותר מדויקים הם. הנה גיאור שפיגל, הג'נרל מנג'ר של ביתר. חברו של שום לנבחרת ישראל הגדולה. עדיין אלברמן על הדשא. או בן שושן, בן שושן. ביטוח ישיר, המוכרת ביטוח רכב באינטרנט. השופט כהן בא לבדוק את מצב הפצוע, עכשיו מגיעים גם אנשי העזרה הראשונה, הם עושים דרך ארוכה מן העבר הרחוק של המגרש. זו פגישה לא נעימה בכליה עם הברך, לירה נותן איזה ברך מאוד לא נעימה לכליה של בן שושן, מאוד כואב, זה די מוציא את האוויר בשניות הראשונות של המחצית. אבל לחזור לשחק, לדעתי הוא יחזור. למות אין יעני. ללבלב. עידן טלי בעט את הכדור הזה. שוב, ספרי המחץ על המותן של בן שושן. כדור חד. עידן טל משתלט על זה שוב, אבל מפסיד את הכדור לאבו בקרי. כדור ליבוע. עכשיו דה סילבה בהתקפה. זה מה שקורה, שבלם יוצא להתקפה מתפרצת. קבוצה שרוצה להפקיע את ביתר ירושלים, לא תשלח את הבלם שלה להתקפה מתפרצת כדי שהוא ימסור את המסירה האחרונה. שחקנים שאמורים לעשות את הפעולות האלה לא נמצאים שם, וזו הבעיה העיקרית של כפר סבא. שחקנים פשוט לא עושים מה שאומרים להם. בן לוז כעת, אלברמן בכניסה חזקה מאוד, זוכה בכדור. שור בוטנק. שמענו את בוטנק, קורא לרומולו. ואומנם הגיע אליו, עכשיו טל, כדור יפה מאוד לזיו. ומניע את הכדור שלו לזנדברג. איכשהו רומולו מנסה להגיע לכדור הזה, דה סילבה מרחיק. הרחקה יפה מאוד, הכדור מגיע עכשיו לבן לוז. בן לוז עם כדור טוב. אבו בקרי, כדור יפה ללירה. שוב יעוזה אבו בקרי. מצד שני יש הרבה שטח, וזהו ישראלביץ', מניע את הכדור טוב לאוזן. התקפה טובה עד כאן, מסירה רעה של אוזן, ועכשיו בואטנג להתקפת הנגד, אוזן גולש אליו ומחלץ את הכדור נקי ויפה. אבו בקרי עם כדור העומק, לא מדויק. שוב אוזן ללירה מספר 6. יפה לישראלביץ', מנסה בעיטה ישראלביץ', כדור עם עוצמה אבל נעצר, וזהו רומולו. בוודאות אפשר להגיד, יורם, שכפר סבא יצאו אחרים לגמרי מהחצי השני. קודם כל, אורי אוזן פתח טוב מאוד את המחצית. פעולות טובות שלו, גם הגנתיות וגם התקפיות. אמנם הרמה קודם לא הייתה טובה, אבל זה שכפר סבא מתקיפה עם 5 שחקנים בחצי של ביתר ירושלים, זה השינוי הגדול בחצי הזה. השופט מוחל פה לאבו בקרי על התיקול הזה, שהיה לא כל כך ספורטיבי ולא נותן לו תוצאות. כדור חופשי לביתר. טוטו תמוז. יהיה קרוב לוודאי החילוף הראשון של שום. הכדור של אלברמן. בואטנג,
רוטג יכול לבעוט מכאן, מעדיף מסירה כפולה עם זנברג, נכנס עם זה טוב. עכשיו זה כבר מסובך, כי יש שם שלושה שחקני הגנה. ישראלביץ' עם עוד כדור חסר סיכוי. ראובן יוסף עם הכדור. לירה שם קיבל מכה באחת מהאצבעות של היד. לדעתי הוא שבר את האצבע. לירה מבקש להתחלף. הוא שבר את האצבע, ללא ספק. כן, לירה יורד. בינתיים, מאיה, אני מבין ש... שום רוצה את אוטו ומקבל אותו במקום עמית בן שושן. כן, בן שושן לא חזר בעצם מאז הפציעה שלו לתוך המגרש. הוא קיבל מכה חזקה מאוד בגב, כך אומר לי, בספסל של ביתר ירושלים. פשוט לא יכול להמשיך, הוא עושה עכשיו את דרכו חזרה על הספסל, ותמוז נכנס במקום. עוד מעט בסבא תעשה את החילוף שלה, או שלירה חוזר לשחק. אוטו גולפירט שם, מיכל, הרופאה של הפועל כפר סבא. אם יש לנו חילוף, שרון. כן, בינתיים ראיתם את הצעקה, ראיתם איך מחזירים אצבע חזרה למקום. בינתיים בילי גונזלס יצא החוצה, הקוסטריקני, שלא הרשים במהלך המחצית הראשונה וגם המחצית השנייה. אבי כנפו ייכנס במקומו, ומטרה שלו כמובן, להשוות. אני לא הייתי מוציא אותו, הייתי הוכנס את אבי כנפו במשחק עם שלושה חלוצים. לאלי אוחנה וכפר סבא אין מה להפסיד. גם אם יפסידו פה 2 או 3-0 ליגה הם לא ירדו. אבל את האפשרויות שלהם להגדיל את האופציות להתקפה ולהפגיע שער עם שלושה חלוצים, זה שווה את זה. טוטו תמוז עם כדור ראשון. אצל אלברמן, מעביר אותו לעידן טל. יש פה נבדל כמובן. אלברז מספר 2. לבן אדום. רומו לא פחות. טוב תמוז בצד ימין. כדור לעבר בואטנג, מחליק אותו טוב. לאיש המרכזי של ביתר בתקופה האחרונה, עידן טל. כדור בורח ושוב של השחורים צהובים. הכדור של אלברז שוב. לעבר תמוז. לירה איתו. הנה הכדור עכשיו של אבו בקרי. מניע אותו שמאלה לבן לוז. בן לוז רואה את המצבים האלה של אחד על אחד. נותן לכדור אחורנית עכשיו. ללירה שוב, לירה מנסה מסירה כפולה ונכנס להתקפה. שוב בן לוז מחזיר את הכדור. יותר מדי שחקנים מנסים לנגוח. יבוע מחטיא, והכדור הזה יהיה כדור שוער. אבל זו הדרך של הפועל כפר סבא להחזיר את עצמה חזרה למשחק. המון שחקנים שמשתתפים בהתקפה, הרבה מסירות שמתנהלות בין שחקן לשחקן. בסופו של דבר גם הרמה טובה של בן לוז הייתה פה. בסופ... אם הם ימשיכו לשחק באותה מסגרת, זה יקרה. ההזדמנות שלהם לגול תגיע. שחקני ביתר מתחממים, בינתיים החילוף היחיד הוא טוטו תמוז, אותו טוטו שכבש במחזור ה-11 נגד כפר סבא בניצחון של ביתר 4-0 בטדי. הוא כבש גם נגד בני יהודה במחזור הראשון, 2 שערים בלבד לטוטו תמוז, אבל צריך לזכור שהוא משחק מעט מאוד השנה. בוא נגיד עונה בלי שמחה לטוטו תמוז. עונה בלי ווינר. לא מבסוט מהחיים פה. אבל זה השיקולים שצריך לקחת כשאתה נמצא בסגל כל כך גדול כמו של ביתר ירושלים. למרות הכישרון שלך ולמרות היכולות שלך, אתה יכול לשחק מעט מאוד דקות, מעט מאוד משחקים, אבל...